עכשיו אחרי יומן שלושה אני נסע לקח את כל מה שהייתי איתך גיליתי תמונות על הקיר הלבן כמה עננים באפור על תקרת המטבח ממש באותו היום שנסע צלצל השעון והאיר את הבית כולו ושמש חופית בתריסי נכנסה ראיתי פנים בקפה דומות לא דומות ושרתי לך ופתאום אני רציתי ופתאום שלא באת נעשה לי כאן איך הדלקתי את האור בחדר הסמוך חיכיתי לך שעות צריך לקחת אוויר אחרי חודשיים וחצי גבר בן 34 כמוני לקח אוויר אחר כך גלשה על תקרה לרצפה והשחקים נמלאו ציפור אני נסעתי רחוק כמו יונה שלך הייתי חולה יס, יס אחר כך הדלקנו גפורים הדלקנו נרות הדלקנו תנורים הדלקנו אורות כמו בהופעות של מי זוכר בשנות השישים לא אחד, שניים, כל האולם בלי פלאפון לאט לאט כל הביישנים באמצע העשירים בצד הימנים, שמאלנים וזמנים המבואסים מהתחת הנהנים עד כלות אנשים נפח פה חסר בצד הזה ופה קצת ירוק אלעד רוצה לצלם אותי מקדימה תיזהר אלעד לא באזור איזה יופי אל תפסיקו אחר כך גלשה תקרא לרצפה והשחקים נמלאו ציפור ואני נסעתי רחוק כמו איזה יונה של בר והייתי חולם והייתי לאט לאט קבעו לבדו ונותרתי חשבתי איזה השתלטות אוקיי והדלקתי את האור בחדר הסמוך